בוקר טוב לכולם, מה שלומכם? היום אנחנו בטיול בגליל. את הבוקר שלנו אנחנו פותחים בבית קפה מזז בדליית אל כרמל. בית קפה קטן ונסתר, לא כל כך ידוע, ושווה להגיע לכאן. תכף נראה מה יש להם להציע. תראו את הנוף המדהים אנחנו מקבלים שנשקף אלינו מבית הקפה. כל הכרמל נפרס לפנינו. ומיד ניכנס פנימה. בית הקפה מקסים, משרה שלווה. כאן הם מכינים את המנות וכאן יושבים. כאמור, נוף מדהים של הכרמל, עצי פרי. אוקיי, לארוחת בוקר דגמנו ארוחת בוקר זוגית. אנחנו ארבעה, אז אתם רואים פה שני מגשים, מאוד עשיר, מכבד, צבעוני, טעים, טרי, וכמובן על הרקע של הנוף הזה זה משדרג את הכל. עלות ארוחת בוקר זוגית 130 שקלים, כולל שתייה חמה וקרה ומה שאתם רואים כאן. אוקיי, היעד הראשון שלנו בטיול הוא מצפור טייסת העמק. המצפור נמצא, אנחנו עולים עם הרכב לכיוון המוחרקה, ו-150 מטר מהמוחרקה בחנייה אנחנו פונים שמאלה והולכים לפי השילוט מצפור טייסת העמק דרך נוף כרמל ומגיעים. צורך להגיע עד למצפור כדי לראות את הנוף המדהים של כל עמק ישראל שנשקף אלינו. יכולים לראות ברחוק את הר תבור, כאן קריית טבעון, פשוט נוף נפלא. ומי שבכל זאת רוצה להגיע, זה בערך עוד קילומטר הליכה, ככה שם בשיא הגובה בערך, קשה לראות את זה מפה, אבל שם זה הנקודת תצפית, אבל כל אחד יחליט כמה רחוק הוא רוצה ללכת. אוקיי, היעד הבא שלנו הוא המוחרקה, מנזר הכרמליטים שנמצא במקום. יש פה חנייה, אפשר לחנות, וזה לא ממש 300-400 מטר מהמקום שחנינו בו קודם, ממש קרוב. וכאן אנחנו נכנסים למנזר. אוקיי, אנחנו נמצאים ממש בכניסה, הכניסה עולה 5 שקלים ונכנסים פנימה. כאן אנחנו כבר בתוך השטח של המנזר, זה המנזר עצמו. כאן יש אנדרטה, זאת שבה רואים את אליהו הנביא. בואו ניכנס פנימה. טוב, עלינו לקומה השנייה במנזר וגם מכאן נשקף נוף נפלא של כמעט כל ארץ ישראל, החלק הצפוני שלה, עמק ישראל. אתם רואים גם כאן את הר תבור, הרי נצרת, נהלל, בקרוב יותר, יוקנעם, תחתנו, ועוד ועוד ועוד. הראות היום לא מדהימה, אבל אני אתאר לעצמי שאפשר לראות רחוק. כמו שאומרים, רואים רחוק, רואים שקוף. ממש ליד הכניסה למוחרקה, דרך נוף, מסלול אדום לבן. שימו לב שאם אתם מגיעים אחרי גשם, הדרך קצת בוצית, אבל בהחלט שווה, זה לא הליכה ארוכה. ושוב נחשפים לנוף הנפלא שנשקף. בדרך יש רקפות, צמחייה שמאפיינת את הכרמל, עצי אלון, מאוד נחמד. אוקיי, הגענו למקום האחרון שלנו ופה אנחנו אוכלים צהריים, למרות שזה קונדיטוריה של מתוקים, אז אתם יכולים לשלב את זה בסיטואציה אחרת. יש פה מלא חומוסיות, אפשר גם לאכול בהם. המקום הוא נקרא קרמרי דל אקלר בצרפתית, ותכף נראה מה יש כאן בפנים.
תוכלו לאכול כאן גלידה או ממבחר המאפים, כמו שאתם רואים כאן. שדברים מפתים, מסתבר שזאת רשת בעלת כמה חנויות.